העץ ואני, כתבה ריקי זקן. העץ ואני ידידים, העץ ואני דומים, מעונה לעונה משתנים. יש עצים שאני מכיר מתחילת המסע. יש עצים שהכרתי בדרך תוך כדי צעידה. יש עצים המחכים שעוד אפגוש אותם. יש עצים המחכים לי אי שם. מחכים לי עצים. העץ ואני ידידים, העץ ואני דומים. מעונה לעונה משתנים, מתרעננים. נהנים וממתינים לעונה הבאה שתבוא לטובה.